במהלך הלילה פעלו כוחות צה"ל מחטמ"ר שומרון, כוחות ימ"מ ושב"כ על מנת לתפוס את המחבל שרצח את הרב איתמר בן גל, זכרו לברכה, בצומת אריאל ב-5 בפברואר. במהלך הפעילות נכנסו כוחות הביטחון בכוח מגדוד 90 וביצעו את המעצר לאחר פעילויות רבות ומאמץ מודיעיני גלוי וסמוי. כוחות הביטחון פעלו מאז הפיגוע באופן בלתי פוסק על מנת להניח את ידיהם על המחבל, משימה שהושגה הלילה. כוחות צה"ל ימשיכו לפעול ללא הרף על מנת לשמור על ביטחון תושבי מדינת ישראל.